בן גוריון ורעייתו פולה גרו בצריף מאז שהתקבלו כחברים בשדה בוקר בשנת 1953. עשור מאוחר יותר, כשפרש סופית מהחיים הפוליטיים והקדיש את זמנו לכתיבת זיכרונותיו, חזר בן גוריון אל הצריף האהוב שלו. כאן ערך ראשי מדינות, מנהיגים ואזרחים מן השורה עד מותו בשנת 1973. בצוואתו ביקש בן גוריון לשמור על ביתו כפי שהיה, ולפתוח אותו לציבור הרחב. כיום, צריף בן גוריון הוא אתר מורשת מהמובילים והחדשניים בעולם. חלקו הגדול של האתר ממוחשב אינטראקטיבי, ואנו עושים שימוש במדיות מתקדמות אלו, בשאיפה לקרב גם ילדים, בני נוער וצעירים אל בן גוריון ואל חזונו. ברחבת הכניסה לאתר מוקרן מיצג היסטורי שהופק בטכניקות אנימציה חדשניות ומספר על חייו של בן גוריון ועל יחסו לנגב. יכול אני לומר בלב תמים שכל משאת נפשי, תוכן חיי, נשמת אפי, היא ציונות. משאבים רבים הושקעו בתכנון המחודש של מתחם הצריף. שופצו ושומרו שני המבנים הסמוכים לצריף, וכיום מוצגות בהם תערוכות חדשות ואינטראקטיביות. האחד הוא בית הגבס, הבית הראשון שנבנה בקיבוץ שדה בוקר, בו מוצגת תערוכה העוסקת בחזון הנגב של בן גוריון. כאן תוכלו להכיר מקרוב את אותם חלוצים שהקימו את הקיבוץ, ללמוד על החיים המשותפים היומיומיים של ראש הממשלה וחברי קיבוץ, ולהתרשם מהתפתחותו של קיבוץ שדה בוקר מאז ועד היום. בצריף הנוסף תמצאו שולחנות פעילות אינטראקטיביים, הפועלים באמצעות מסך מגע ומהווים דרך חדשנית להכיר לעומק את בן גוריון ואת פועלו. המיצג מאפשר לקבוצות מבקרים, ליחידים ולמשפחות, להיות שותפים פעילים בנושאים שהיו קרובים לליבו של בן גוריון, הנגב, צה"ל ובני הנוער, ומעסיקים עד היום את החברה הישראלית. ההתלהבות והעניין שמגלים המבקרים במהלך הביקור מאפשרת להם לחוש מקרוב את מורשתו של דוד בן גוריון ולקשר אותה גם לימינו. גם הסרט "איזהו מנהיג" המוקרן על גבי מסך ענק מציג באופן חווייתי ומרתק רגעים מכוננים מחייו של בן גוריון. במהלכם נדרש לקבל החלטות הרות גורל לעתידה של מדינת ישראל. צפייה בסרט מחברת כל אחד לעוצמתו של החזון הבן גוריוני ולקשיים והלבטים בדרך להגשמתו. בלי ירושלים לא תקום מדינה. בן גוריון, מה שאתה מבקש מסכן את כל החזיתות. אני לוקח כל אחריות על עצמי. ליבו של המתחם הוא ללא ספק הצריף עצמו. במרכזו נמצא חדר העבודה של בן גוריון ובו חלק מספרייתו. לא פחות מ-5,000 הספרים שכאן, בתשע שפות שונות, משקפים את תחומי התעניינותו של האיש. בחדר זה, כתב את ספריו ומאמריו הרבים. כאן, העלה על הכתב את זיכרונותיו, שאותם ייעד לדור הצעיר של ישראל. המתנות שקיבל בן גוריון מאישים וממוסדות שונים, בהן בחר לקשט את ביתו, מבטאים את השקפת עולמו של בן גוריון, הממזגת בין ערכים לאומיים וכלל אנושיים. מתחם הצריף תומן בחובו עוד ועוד זיכרונות, פנים ושמות, שנחרטו בדפי ההיסטוריה הישראלית. בואו לראות, לחוות, להרגיש ולהכיר מקרוב את המנהיג שדרש מכל עובדי משרדו לעמוד על הראש וממשיך גם היום, עשרות שנים לאחר מותו, להציע נקודת מבט שונה, פורצת דרך ומלאת חזון להגשמתו של העם היהודי בנגב.